בואו איתנו לטעום חצי מטר לואקר. טוב, מצאתי את הדבר הזה ב-20 שקל, חצי מטר עם 8 סוגים שונים של בפלות לואקר, לא ממומן כמובן, ואנחנו הולכים לטעום ולדרג את כל הטעמים שיש פה. יאללה, בואו נתחיל. אני הולך לבחור 4 טעמים עכשיו שניטעם. ניתן קודם לנחש את הטעמים, ואז אחרי זה נגיד מה אנחנו חושבים עליהם. טוב, יש לי פה את הטעם הראשון. בואו ניטעם ואז נגיד מה הטעם הזה. וואו, איזה ריח. מוכנה? קחי אחד לך. באפל של שוקולד, ובפנים קרם חלב, ממש טעים. בואי, ככה אני נותן לבאפל הזה 8.5 מ-10. כמה את נותנת לו? גם 8.5. אחלה באפל, שמרתי ואני אקנה עוד. יאללה, הטעם הבא. פינאט. אני אישית לא מת על טעמים כאלה, אבל בוא נראה אם לא תתחבר. הבא ו... חשבתי תעשיתי לחיים. וואו, אוקיי, רגע. נתתי ביס בבאפל, ויש לזה טעם של כלום, ואז פשוט יש טעם חזק של בוטנים. I don't like it, זה בגלל שאני לא אוהב בוטנים, מי שאוהב נראה לי פינאט באטר, הוא כאילו הולך ממש לאהוב את זה, אבל 5. 4. אוקיי, זה הטעם הבא. זה טעם קרם קקאו. אוקיי, זה נראה כמו הרגיל. צ'יז. טוב, זה כמו הבאפל הרגיל. לא, ממש לא. לא? אני לא יודע מה אני חושב על זה. שוקולדי כזה, אבל לא... בוא נגיד ככה 7.5. כמה נותנת לזה, נועה? 6.5. ולטעם הבא, ונילה. לא, רגע, זה לא ונילה. אפלין מילק. נראה לי עם איזה פרח. יש פה צירוף של פרח, מה זה אומר? מה זה אומר? זה רעיל? זה רעיל. יאללה, בוא ניתן את זה. חיים. מרגישים את החלב? מרגישים טעם של באפל בלי כלום. זה חמוד. יש לי פשוט טעם של באפל. נראה לי שניתן לו 8. 8. טוב, אז זה היה הטעם האחרון שלנו לסרטון הזה. אם אתם רוצים עוד סרטון כזה תגיבו חלק 2, למה אי אפשר להכניס את כל הטעמים שיש לי פה בסרטון אחד. אז אם אתם רוצים חלק 2 פשוט תגיבו פה למטה, וביי.